יאללה, נו, תציג את עצמך. מלאט, מאסטרים 35, נכון 3. סבבה. באסה שלו, טוב. שעון. 20, מוט 20. מוט 20, פלאט. אתה 20. וואלה. 20. זה היה מאופס. נאפס עוד פעם. אי אפשר לסמוך עליהם. אפשר לאפס מה שלא מאופס. עוד רגע. כן. 10, 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1, סע. Thank you.
Thank you.
ברפיז. Yeah.
בדעת שנגור ארבע או שלוש היה? לא, הרביעי נכנס, אבל עשית ארבע בלי להוריד מוד? אז עשית...